עיתונאים, אורלי וגיא, וקורא להם ציטוט, רמה חדשה של ציניות וחוסר אחריות. למה? כי השניים האלה התחילו לשאול שאלות על לידות שקטות בעקבות החיסונים. כמובן שמשרד הבריאות קופץ על הרגליים האחוריות, וטוב שכך. ואיתנו האחד והיחיד, פרופסור יריב יוגב, מנהל בית החולים ליס ליולדות ולנשים בתל אביב, באיכילוב. שלום, פרופסור. בוקר טוב. שמע, עד כמה, אני לא יודע מאיפה להתחיל את הדיון הזה, אפרופו לידות שקטות וחיסונים ואורלי וגיא. אתה רוצה להגיד את מה שעל לבך? אני רוצה להגיד לך שלמען גילוי נאות, אני מכיר את גיא ואורלי היטב, ואני לפעמים שואל אם אני למרות את השערות האחרונות שעוד נשארו לי, מתוך כעס ותדמה. ואולי במקום שטויות וכל מיני שמועות, אולי נדבר על עובדות, בסדר? באחוז. אנחנו יודעים היטב שאחד, שהחיסון אינו קשור בעלייה בשיעור ההפלות, הוא לא קשור בשיעור כניסה מוגברת, קושי להיכנס להיריון, והוא לא משפיע בכלל על תוצאות ההיריון. זאת אומרת, החיסון הוא יעיל מאוד בהיריון, כנגד מחלה מאוד קשה בהיריון, והוא בטוח לחלוטין. בהתחלה, כשהחיסון יצא, אנחנו מאוד נזהרנו, וההמלצות סווגו כך שבטרימסטר הראשון או בתחילת ההיריון, לא לחסן את הנשים, כי חשבנו שאולי הסיכון הפוטנציאלי בחיסון גדול מהתועלת שלו. היום אנחנו יודעים שני דברים. אחד, שהחיסון בטוח בכל שלבי ההיריון, הוא לא קשור לא להפלות ולא ללידות שקטות או מוות עוברי בתוך הרחם. והדבר החמור ביותר שאנחנו יודעים זה שקורונה בהיריון מסכנת את האישה ואת העובר שלה באופן משמעותי. זאת אומרת, הסיכוי של אישה עם קורונה בהיריון שהעובר ימות בתוך הרחם, או שהיא תלד מוקדם, או שהיא תעבור ניתוח קיסרי, או שהיא תחלה בצורה מאוד קשה ואף תמות, הוא גדול בין כמוהו, בכל סיכון פוטנציאלי שקיים מהחיסון, שלא קיים בכלל בהשוואה לנשים שהן לא בהיריון. ולכן כל פייק... פרופסור יוגב, אני מוכרח לשאול אותך שאלת המשך. מיותר. אני חייב לשאול אותך שאלת המשך. ההיענות של נשים בהיריון בשנתיים האלה, או בשנה האחרונה למעשה, לחיסון, עד כמה הייתה גדולה? זה הכל עניין של... עתילה, צריך להסתכל על זה לאורך הזמן. כאשר בהתחלה היה שאלה וספקנות, אבל עם הזמן, אנחנו יודעים היום על עשרות מיליוני נשים שהתחסנו במהלך ההיריון בעולם. ולכן אנחנו יודעים בוודאות להגיד שהחיסון הזה הוא בטוח לחלוטין בתקופת ההיריון. וכיום ההיענות, לפחות אני יכול להגיד לך בין המטופלות שלי, נכון שיש חשש לפעמים, אבל כשאתה מקבל הסבר מסודר וכאשר אתה נותן להם את כל המידע, שיעור החיסון בהיריון הוא גבוה. יפה, פרופסור יוגב, דברים נכוחים וחשובים. שיוצאים מפיך הבוקר, זה נשים לכו להתחסן, נשים בהיריון. אבל אני חושב שאולי עוד מילה אחת ככה, אני גוזל לכם מהשידור, אני חושב שאחת הבעיות הגדולות שקורה פה בסיפור של הקורונה, זה שלא תמיד מעבירים מסר ברור וחד, ויותר מזה שאנחנו שומעים הרבה מאוד קולות ודברורים כאלה ואחרים, ונוצר סיטואציה שלפעמים יש איזה חוסר אמון של הציבור בגורמים הרגולטוריים שנותנים הוראות והחלטות. אני לא מעביר ביקורת, אני רק אומר שאלה פני הדברים. אולי בכל מה שקשור לחיסון ולהיריון, צריך לעצור בצורה חדה את הסיפור של הפייק ניוז, ולהגיד לנשים בהיריון, אני תמיד אומר לאישה שנמצאת אצלי, נכון שאת בת 30 ובריאה, אבל מבחינת הקורונה את בת 60 עם סוכרת ויתר לחץ דם. ולכן ההיריון הוא גורם שמחמיר את מחלת הקורונה. כן, אגב, אמרת קודם... לכל אנשים להתחסן. אמרת קודם, פרופסור יוגב, שאתה מכיר את אורלי וגיא באופן אישי, גם אני מכיר אותם באופן אישי, ואני תוהה אם יש לך איזשהו מסר להם באופן אישי, הבוקר הזה, שמן הסתם הם יראו אותם. אני חושב שאורלי וגיא מייצרים קו מחשבה עצמאי, שזה בסדר לחשוב ולפקפק בדברים, וזה בסדר לשאול שאלות. אבל הכוח העיתונאי שלהם צריך להיות מאוד מאוד להשתמש בו בזהירות, במיוחד שהם יכולים על ידי איזשהו פוסט כזה או אחר לייצר נזק. והנזק הזה יכול להיות כרוך בסיכון של חיי אדם, ובכל מה שקשור לחיסון בהיריון, מוטב היה להם להימנע מלעשות את הדברים שאני רוצה להגיד, הם בגדר, בעיניי, ממש מסוכנים. יריב, בוקר טוב. אני חייב להגיד לך שאני חושב, לדעתי, להילחם נגד פייק ניוז זה כמו להילחם נגד רוחות רפאים. זאת אומרת, נורא נורא קשה להילחם נגד זה. מה שאמרת זה נכון, אין הסברה. אם הייתה הסברה חד-כיוונית, אחת, מלמעלה,
שהייתה מונחת ומוטמעת בציבור בצורה חד משמעית, אני משוכנע שהמצב של החיסונים היה שונה. אני מסכים איתך לחלוטין. אוקיי, פרופסור יוגב, המון תודה שדיברת איתנו הבוקר הזה.